2020 עומדת להסתיים. אז איך אנחנו בעצם נסיים אותה בצורה טובה יותר? מעבר לקופות גמל וקרנות ההשתלמות והפנסיה, שעליהם אנחנו יודעים טוב מאוד לדאוג להם בסוף השנה, מה שאנחנו עושים במשרד ביחד עם סוכני הביטוח, זה ברור. השאלה היא איך אנחנו בעצם מקטינים רווח. מקטינים רווח כדי שבסיכומו של דבר הכסף יישאר אצלנו בכיס ופחות ילך למס הכנסה וביטוח לאומי. אז בואו תשמעו כמה טיפים בעצם איך אנחנו יכולים לעשות את זה. קחו את כל ההוצאות שבעצם אתם חושבים להוציא בחודשים הראשונים של שנת 2021, ינואר, פברואר, מרץ, כמו הוצאות פרסום, הוצאות שיווק. אם בא לכם לעשות איזה דף נחיתה חדש, או צילומי תדמית, או צילומי מוצר, השתלמויות כאלו אחרות ואחרות שאתם רוצים לקחת. את כל אלו, אין בעיה. תעשו אותם בינואר, פברואר, מרץ, אבל תשלמו אותם עכשיו. תשלמו אותם עכשיו, ואז תוכלו לקבל את ההוצאה כבר השנה, ובכך לחסוך גם מס הכנסה, גם ביטוח לאומי. בקיצור, שהכסף יישאר אצלנו לשימוש שלנו, לא לשימושים של אחרים. אז חברים, אל תשכחו, כל הוצאה, אני אומר, לא רכב, לא מחשב, לא מדפסת, כי אלו זה פחת, זה הוצאות שאנחנו מקבלים אותם כל שנה, פרוס על פני בין 3 ל10 שנים. הוצאה שאני יכול להכיר בה כבר השנה. אני חוזר עוד פעם. מסע, קמפיין פרסומי, שיווק, נסיעה, דוביי. יש המון נסיעות עסקים היום לדוביי. תנצלו אותם, תשלמו אותם השנה ותקבלו את ההוצאות. חברים, שתהיה לנו שנת עסקים מוצלחת, שנה טובה.